אבא שלי היה קבלן בניין. הוא בנה הרבה בתים בירושלים. הוא גם היה שען, הוא גם התעסק ביהלומים, עסק ביבוא של מוצרי חשמל מטיוואן. הוא היה גם מוסכניק, היה לו גראז' בתל אביב. אבא שלך, הוא היה לקח את עצמו לפעמים, נסע לחוץ לארץ, הלך לטייל, לא רצילים, בכל מיני מקומות. לא בתור להרוויח כסף, לא בתור עסק עשה את זה. אני זכור לי ככה. אני זוכר שכשאני הראיתי לו את המצלמה שלי, הייתה לי מצלמה משהו מיוחד. התמונות היו יוצאות מן הכלל, ואמרתי לו, בוא תראה, הראיתי לו תמונות. אני חושב שזה הדליק אותו. הוא התעניין, ומה הוא לא עשה? זה כבר בירושלים, כל זה. אבל אני זוכר שהוא היה מתקשר. אני זוכר את התקופות שניסו לשדך לו כל מיני, זה אני זוכר לך מכאן. זה אמא שלי ודוריס היו הלוחות. הוא היה יוצא עם בחורות, עם הרבה בחורות? אני זוכר כילד, אתה יודע, התחילו לדאוג, אז בזמנים ההם, בן אדם כבר בין 20 ומשהו, 30, נראה זקן כבר. בסוף התברר להם שהוא מצא לבד, הם השתגעו כנראה. עכשיו אני אשים את זה בצד, ויש לי את הפירות לסדר. אז באתי, נפגשנו, ותוך כדי מסיבה, בין ריקודים ושירים, הוא שאל מי רוצה לראות תמונות. כמעט כולם התלהבו, אבל אני חושבת שאני התלהבתי יותר מכולם. ובתום המסיבה חזרנו יחד הביתה. אבא שלי היה צלם בשנות ה-60. הוא הכיר את אמא שלי כשהוא הראה לתמונות. מה שלי זה לא הולך, מראה תמונות לבחורות ולא קורה כלום. זהו, הוא יצא באותה עת עם האמא שלך, ואני זוכר, למדנו שם, ליווינו אותו לשדה התעופה. ויצאו כולם, הלכו, יצחק הנה. אמרתי לה, מה זה, איפה יצחק? יאללה, אני לא תמיד אחר, אין חדש בעניין הזה, ובאמת, אחרי איזה 5 דקות, היינו יצחק הולך עם 600 מצלמות ו-300 כלי תעודה, פילמים באוזן ופילמים בכיס, הולך, נופל לו, מרים, יאללה, הנה, אתה רואה, זה יצחק. התחלתי קצת צלם, למדתי בדאדה. בדאדה אתה רק לומד צילום בסיסי. למדתי גם תיאטרון, ולקחתי איתי חברה שלומדה איתי בתיאטרון. והייתי צריך לצלם אותה פה, רציתי לצלם אותה פה בכמה פוזות בטבע, צילומי טבע. אישה בטבע. אנחנו עומדים ככה, נחים קצת מהצילומים, פתאום היא אומרת לי, תראה את הנזירות. מיקמתי אותם על הכוונת. הורדתי תמונה אחת. כאילו כלום, והמשכתי. אחרי שנתיים, כשכבר פשפשתי ב... נגטיבים של אבא שלי, מצאתי שתי תלמידות, הוא צילם. מיד התפסתי פרוף וראיתי... בונה, זה אותו דבר. אפילו אותו צעד. הוא רצה ללמד אותי לצלם, אבל היו לנו דברים יותר חשובים לעשות אז. כמו לבנות בתים, הוא אמר לי, בוא, נעשה לך חדר חושך, תפתח תמונות, נצלם.
אמרתי לו, סבבה, אחרי. נגמור תיאטרון, נגמור זה, נגמור את הבניין. כשיהיה יותר זמן. מצאתי בסביבות 5,000 שקופיות שהוא צילם, וקניתי מין מכשיר כזה צעצוע שמגדיל את השקופיות. הייתי מסתכל, מנסה לזהות את המקום שצולם בשקופית, ומנסה לצלם מאותה זווית בדיוק שאבא שלי צילם לפני 40 שנה. רואה מה אתה קולט? יש איזה פה בערך. אין ספק. תן, תן לו לראות. אתה גר פה באזור? בלחלאות. אתה זוכר את זה ככה? אני זוכר טוב מאוד. אבל דבר אחד, אני יודע. כאן, טופסות, החנות של שיווק השקמה. למה יש שם פעם? בערך 30 שנה, 28 שנה. ולמה היה? מה, ספר? מה יכול להיות? לא, לא. אז אני לא יודע אם אתה רואה את זה לפי התמונה, תסתכל בתמונה. זה היה בית בושת. פה היה חור בלבנה. חור בלבנה, נדמה לי, זה היה בקונו החן, לא היה פה. לא, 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 חור בלבנה היה פה. אל תתווכח, חור בלבנה היה פה, אני זוכר את זה. סרט ישראלי שחור לבן. כל סרט היו גלגל והיה בצד ימין תרגום, והסרט באמצע. אז זה שהיה צריך לסרט את התרגום, לפעמים, לא יודע מה הוא מכוון לפי השפתיים שלה. אם מדברים באנגלית, משהו, I want you, הוא היה בתרגום. את רוצה מסטיק? שקוף לדם. זה הבניין הכי מכוער בירושלים. הוא צילם את הקיום שלו. תגיד לי, אני הייתי קורא לזה יופי של קיום. זה הבניין של הבלוק של ירושלים. הוא הצייר דברים מוזרים. הוא צילם דברים מוזרים. זה נראה מוזר בהם. הוא אהב את ירושלים, הוא ידע מה זה, אבן ירושלים. אבל אתה יודע, אני מאוד מתפלא שאתה עכשיו מראה לי את הציונים האלה של בן אדם מאוד רגיש. אז אני צדקתי כל השנים שחשבתי שאבא שלך רומן. תמיד אמרתי לו שהוא רומן. הוא היה צוחק ממני. לא. אבל אתה אל תדבר שטויות, תמכור את הדירות. אבל תדע לך, אנשים כאלה כבר לא יחזרו. הכל דיגיטלי עכשיו. זה יצחק נתן לי, לפיתוח פילמים. זה מנירוס, זה משהו יוצא מן הכלל. וזה נותן לך. אני אשב. נותן לך מתנה. מה, איך פותחים את זה? מה, איך זה עובד? אני חושב שכבר לא פתחנו את זה אולי 10 שנים, אם לא יותר. זה לא איך שזה? זה משהו יוצא מן הכלל, לא נכנס אור, אתה שופך את החומר החוצה ומוציא את הפילים. כן, אתה מכניס את הפילים. אתה קובע את הגובה של הפילים. כן.
נכנסתי פעם ראשונה למעבדה, ופתאום קיבלתי גל כזה של פלשבק. הריח הזה של הכימיקלים החזיר אותי לילדות, למעבדה של אבא. אני אומר לאתיה לפעמים, לאשתי, איך שיצחק חסר לי. הייתי רואה אותו פעם בחצי שנה, פעם בשנה. בכל זאת, זה חסר. אני חושבת שגם הרבה למדת ממנו באותה תקופה, דיברתם הרבה. הוא ניסה להעביר לך גם את תפיסת העולם שלו בכל מיני נקודות. אבל מה, אתה צריך להשתדל, לא, אם זה בידיך, לפתח את עצמך לכיוונים שאתה רוצה ללכת בהם, לא ללכת רק בעקבות אבא. כי ככה אתה מגביל את עצמך. יכול להיות שיש לך עוד אפיקים, שאתה יכול, אני לא אומרת שזה רע. תנסה גם להתנתק קצת. לא בכל דבר להיות כמו אבא. It's not time to make a change. Just relax, take it easy. You're still young, that's your fault. There's so much you have to know. Find a girl, settle down. If you want, you can marry. Look at me, I am old, but I'm happy. Once like you are now, and I know that it's not easy to be calm when you found something going on. But take your time, think a lot. I think of everything you've got, but you will still be here tomorrow, but your dreams may not. Go